אושרי, תראה את המסוקים. מסוקים למעלה. איפה? הנה עוד שני מסוקים. עוד פעם? כן? וואי, אושרי עכשיו עוד שתי מסוקים ואחריהם יש עוד שלושה מסוקים שבאים. עוד פעם, הנה עוד שלושה מסוקים באים. אתה רואה עוד שלושה מסוקים מתקרבים? תעמדי כאן. וואי, תראה, תראה אושרי, תראה. תעשו להם כפיים. זה ממש שונים.